אנחנו במצב חירום לפי דעתי, ואין לנו ברירה אלא ליצור בריתות משותפות על מנת להפיל את השלטון הזה. אם אנחנו רוצים להחלץ משלטון דכאני זה, להערכתי אפשר לומר גובל בפשיזם או כבר שם. להערכתי רב המשותף על המפריד. בין השמאל הציוני והלא ציוני לבין הנהגת הפלסטינים אזרחי ישראל. לסיים את הכיבוש על 4.5 מיליון פלסטינים ולהביא למדינה שוויונית בתוך ישראל. אנחנו, הפלסטינים, אזרחי ישראל, יש לנו הגדרה לאומית זהותית מאוד חזקה. אנחנו לא מתבלבלים, אנחנו יודעים בדיוק מי אנחנו, אנחנו יודעים בדיוק מה ההיסטוריה שלנו ומה העבר שלנו, ואנחנו לא מוכנים יותר לוותר על הזכויות שלנו. אני לא מכיר מקרה שיש פה שני עמים, לא ה-ANC בדרום אפריקה ולא מרטין לותר קינג ולא אחרים שהצליחו בלי מאבק משותף. אין מצב כזה. רק מאבק משותף של שחורים ולבנים בדרום אפריקה, של שחורים ולבנים בארצות הברית, זה דבר שהניב תוצאות, זה דבר מאוד ערכי, אבל לא רק ערכי, זה דבר פרקטי. אפשר להתנגד להסכם אוסלו מימין ומשמאל, אני חושב שקשה לחלוק שזה מהלכים הכי דרמטיים, או כמעט הכי דרמטיים מאז קום המדינה, בוודאי החזרת המנהיגות הפלסטינית מתוניס והכרה בלאומיות הפלסטינית ובאשף כמייצג, וזה החזיק מעמד מול מהלכים גם קשים נגד הפלסטינים שרבין עשה, המפלגות הערביות לא פרשו מההסכם הזה, ומול הסתה מאוד מאוד קשה של הימין נגד רבין וכל מה שאתם יודעים מה שהיה באותה תקופה, והכל החזיק מעמד. הדבר היחיד ששבר את השותפות הזאת זה העיריות בכיכר. מחקרים מצביעים באופן עקבי שהמסר של ממשלות הימין נגד שוויון ונגד שיתוף הערבים חלחל וקנה לו אחיזה בקבוצות לא קטנות בקרב הציבור הישראלי. למה השמאל הישראלי לא מצליח להתאושש וכן להיות אלטרנטיבה ראויה לימין? כי הוא לא שמאל אמיתי, הוא לא מציע אלטרנטיבה אמיתית, הוא לא מצליח להרחיב את התמיכה הציבורית בקהלים, למשל הקהילה המזרחית, כי הוא גם אימץ את הגישה הניו-ליברלית. אני רוצה לומר ולפתוח את העובדה שהעניין של השותפות הפוליטית זה באמת אולי הנושא שיש יחס הפוך בין החשיבות העצומה שלו לעתיד של המדינה, לעתיד של המחנה, לעתיד של השלום, של הצדק החברתי, של השוויון, לבין העובדה שזה הנושא הכי מושתק ולא מדובר בשיח הפוליטי של השמאל. בעיניי, שמאל ישראלי שהוא לא נשען על שותפות יהודית ערבית, הוא פשוט לא שמאל. זה דבר אולי פשוט ומובן בחדר הזה, אבל לצערי... אני חושבת ששותפות אמיתית שלנו צריכה לאתגר את מגילת העצמאות ולהגיד שהמדינה הזאת צריכה להיות מדינה של כל האזרחים בשני הלאומים. כשיש מאבק בין תיאוריות שלא נפטר במשך עשרות ומאות שנים, סימן ששתי התיאוריות נכונות וצריך לפעול או לקחת בחשבון ששני הדברים קורים. מה שצריך השמאל או גוש השלום היום, לעדכן מחדש את החזון שלו ואחר כך לבחור איזה אבי גבאי או מישהו שינהיג אותו. יש פה מצוקה רצינית של חזון. בכל פעם שמנהיג מהתנועה שלי מדבר על סיום הסכסוך, או הכיבוש, הם לא מדברים על סיום הכיבוש, סליחה, סיום הסכסוך, הם תמיד משתמשים בשיקולים פרקטיים. זאת אומרת, זה כדי להימנע מאמברגו, זה להימנע מאינטיפאדה, זה להימנע מרוב ערבי. בשום שלב, אני כבר הרבה מאוד שנים לא שמעתי מנהיג שמאלי מהמיינסטרים הישראלי, מדבר על, על, על ההבדל המהותי. אני לא רוצה להיות עם כובש. בלי רומנטיות לגבי הנושא הזה, אני באמת חושב שמבחינת ריאל פוליטיק שווה לדון בו, שווה לבחון אותו. שווה לבחון אותו תמיד, זה לא שהדיון הזה הוא אפשר לעשות אותו פעם אחת, שווה תמיד להסתכל שוב, לבחון אותו שוב, בטח ובטח אחרי חוק הלאום. שמעתי את יו"ר ועדת המעקב העליונה אומר בהפגנה הגדולה, ההיסטורית, היפה, הנפלאה בתל אביב, שחוק הלאום הוא הכשרת השטח לנקבה שנייה. אני לא יודע אם מוגזים או לא, אני לא יודע אם אתם מסכימים או לא, הוא בטח תופעה משפטית רעה מאוד, אבל אם זה ככה, אז באמת אנחנו בשעת חירום. אם זה באמת ככה, אז נכון להתנהג בהתאם, ונכון להשקיע את כל מאמצנו, לפחות למצות את האפשרות הזאת.